אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן יניב וימי, חזרתי עם ולוג נוסף, והוולוג של היום הוא טיול לקריית השרון לחורשת סרג'נטים, לא יודע, משהו כזה, שזה יהיה טיול אופניים כזה, יהיה מגניב. אז בקיצור, אנחנו נתראה שמה, נראה לי, או שלא יודע מתי. אוקיי, אז עכשיו אנחנו הגענו לחורשת הסרג'נטים. כן, עוד מעט אנחנו אמורים לפגוש את STV, אז בכל מקרה אנחנו נתראה בערך שמה. עכשיו אנחנו בתוך החורשה, אז אנחנו נתראה, אני מקווה, כשאנחנו נפגוש את STV, אולי לא נפגוש, אז כן. אוקיי, אז כמו שאתם יכולים לראות, הגענו לפארק ופגשנו את STV. תגיד שלום. רק שנייה, כן. כן, אז אני מצלם אותך לסטטוס. תודה. רגע, לא הצלחתי. אז הגענו איזשהו פארק פה ליד. כן, הנה יוני הגיע סוף כל סוף, כפי שאתם רואים בסטטוס. כן, וזה הפארק, יש שם כל מיני דברים. רגע, חכו שנייה. יהיה אפשר לעשות פאוז לסרטון שזה מבאס רצח. אז אנחנו נתראה במקום הבא. אוקיי, אז אנחנו עוד מעט הולכים. מה זאת אומרת עוד מעט? עכשיו אנחנו הולכים, שם יש את המקום הזה. כמו שאתם יכולים לראות, שם יש חנות. זה אופניים של שון, נכון שון? לא יודע. קיץ. אנחנו נראה פה קצת שניות הליכה, ואז אני אשים על הילוך מהיר. בוא נספר להם מה היה היום. כן. אני מספר. יאללה, אתה מספר. טוב, אז קיצור, תקשיבו. אני רציתי לעשות צילומים של National Geographic קרוב לבעלי חיים, נכון? כן, נו אז. אז אני לא יודע אם ידוע לכם, אבל בחורשת הסרג'נטים יש שועלים. קיצר, אני גיליתי איפה הם חיים מתחת לאדמה, ואני גיליתי איפה הם חיים ספציפית בחורשת הסרג'נטים. אנחנו נעבור לידם. כלומר, הם עמוק בטבע. ועכשיו... לא, חכה, עוד לא הסברתי, אז קיצור, תקשיבו, אני שמתי את הגו-פרו שלי, הנה, היא פה, תגידי, לא, הנה, היא פה, תגידי שלום לאחות שלך, סתם לא, קיצר, שמתי את הגו-פרו ליד הבית שלהם, של השועלים, מנורות, לא משנה, אז אני פשוט שמתי שם את הגו-פרו, רצתי משם, כעבור חצי דקה הגיע שועל, הוא היה מילימטר מהגו-פרו. קיצר, הוא הריח את הגו-פרו, נשבע לכם, יוני ראה את זה, נכון? כן, אני גם אוסיף את זה לסרטון הזה. כן, אז תקשיבו, אני פשוט שמתי את זה שם, הגיע שועל, הוא התחיל להריח את זה, ואתם יודעים מה קרה אחר כך? זה היה מה זה, נפחדתי, אתם יודעים מה קרה אחר כך? הוא לקח את הגו-פרו עם הרפס שלו. אני רצתי אליו, ולמזלי הרב הוא לא לקח את הגו-פרו לבית שלו, למנורה, שאני לא אמצא אותה. הוא היה לוקח לי 2,000 שקל לבית שלו, והיה קונה לעצמו טלוויזיה. אז עכשיו... אז קיצר, איזה מזל שהוא זרק את הגו-פרו שלי לטבע. קיצר, אני שמח לך. ועכשיו יאללה הילוך מהיר. אגב, רק שתדעו, שם היה שועל הרגע, אני לא הצלחתי לצלם אותו, אבל כן. אז כן, זאת היציאה. הנה.
אז כן, אם אהבתם את הסרטון, לייק, סאב, תגובה ויאללה ביי אנשים.